הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. פסגת זאב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ככה שיעור פה שנסגר מרגע לרגע. קודם כל שרה, אני ככה רוצה להגיד ככה בפני כל הקהל הקדוש, תודה רבה על הזמנת השיעור, תודה רבה על, על הזכות הזו לדרוש דרשה כזו. כמו שאמרתי בחוץ למי שפגשה ופגש אותי, זה שיעור שאני כבר במשך הרבה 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 חודשים מכין אותו. אני במשך הרבה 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 חודשים אני מוסיף עליו ומוסיף עליו ומוסיף עליו. והיום בעצם ככה בבוקר, צהריים כבר, קיבלתי איזשהו ככה עם עצמי החלטה שאני עושה את השיעור הזה היום. כמובן שהוספתי עליו עוד כמה דברים ובניתי מזה את השיעור שלנו היום. השיעור הזה הוא לא קשור לחודש אלול, מה שאני ברוב חודש אלול מדבר על נושא אלול, אבל כמובן שהוא חלק מהחודש הזה, שאולי אם נשנה את זה ונשתנה בזה, אולי גם מזלנו וגורלנו ישתנה גם הוא עם תחילת השנה הקרובה עלינו לטובה, אמן. אז על מה אני ככה מדבר היום? על נושא מאוד קשה, על נושא מאוד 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 מורכב. אני גם אמרתי פה לפני רגע על אנשים, בפניכם, לפני שהמצלמה נדלקה, לא לקחת את השיעור הזה כזה אולי עליי, זה אולי עליו, זה אולי זה, אין פה אולי על אף אחד. זה נטו מהחיים. כמובן שגם מהכתובים, מהמקורות, אבל זה לא מדובר על נשים אם דיברתי על אישה, זה יכול להיות גם שגבר מתנהג ככה. או אם דיברתי על גבר, עוד שגם אישה מתנהגת ככה. אנחנו היום נדבר על משהו שאני, ככה, איך אמר לי אותו עם רבי ברק? לא בכדי במשנה תורה של הרמב״ם, הלכות הרמב״ם, יש ספר נזיקין. יש שאלה ששואלים אותה, למה דווקא קרא הרמב״ם הלכות רוצח ושמירת נפש? למה הוא לא חילק הלכות רוצח אחד, שמירת הנפש שתיים? למה דווקא הלכות רוצח ושמירת הנפש זה כאחד? מי שלמד את זה, יש שם 13 פרקים, כן? כנגד 13 עיקרים. ויש שם גם 5 נושאים, כנגד 5 חומשי תורה. למה? כי אחד הדברים שאסור לנו בתור עם ישראל לעשות, ועל זה כתוב יהרג ובל יעבור, זה שפיכות דמים. ואנשים חושבים ששפיכות דמים זה לקחת סכין ולהרוג מישהו. לקחת אקדח ולראות במישהו. לקחת גרזן ולחתוך מישהו. לא, רבותיי. שפיכות דמים זה בלשון ובהתנהגות של האדם כלפי אדם שעומד מולו. למה? כי אנחנו שופכים את הדם של האדם שעומד מולנו עם הלשון שלנו שמלאה בדם. וכבר אמרתי את זה בכמה וכמה שיעורים אחרונים שלי. מה שכלי... כלי זין, שזה גרזן, אקדח, סכין, כלים חדים, אפילו לא כלי חד, כלי מוצק, בלוק שזורקים על בן אדם, חייל אצלנו נהרג מזה. אבן שזורקים על חייל, חייל אצלנו נפצע אנוש מזה. לוקחים חבל וגומרים לו את הצוואר והורגים אותו עם זה. לוקחים גרזן, ראינו כבר מחבלים ארורים שעם גרזן שחטו יהודים. כל זה זה כלים קשים שאיתם הורגים אנשים. אקדח שהורג, חץ שנכנס לגוף. כל הכלים האלה זה כלים קשיחים. הם כלים מוצקים.
אבל אם ניקח כל כלי אחר שהוא לא זכוכית, לא עץ, לא ברזל, לא בטון, ניקח דבר שהוא רך, ניקח, אני יודע, דף, ניקח בלון מים, ניקח, לא יודע, כל כלי, פלסטלינה, ונזרוק אחד על השני, מקסימום זה יכול ללטף. הגזמתי, זה יכול לשרוט, בסדר? אבל זה לא הורג. אומרת התורה, מכל הכלים המסוכנים שיש בעולם, רבי יצחק, יש כלי אחד שהוא לא כלי חד, הוא לא כלי קשה, הוא לא כלי מוצק, הוא כלי רך, שהוא הורג יותר מכולם, וזה הלשון של האדם. הלשון, אם אתה מסתכל על זה פיזית, אז מקסימום זה יכול, אני יודע, לירוק, לדבר, כאילו, לנשק, לא יודע, ללקק איזה פצע, לא יודע מה. הלשון לא מחיבה, אבל הלשון היא הכי הכי כואבת, היא הורגת. לכן אומר הרמב״ם, שהלכות רוצח ושמירת נפש, זה חדו. כי לרצוח בן אדם היום לא צריך לרצוח אותו בכלים, אפשר לרצוח אותו בפה, בלדבר אליו לא יפה, בלזלזל בו, בלהכפיש אותו, בלהגיד עליו דברים שתדעו לכם. אמר הרב מסלנטר, כמו כותב את זה הרב מסלונים, אומר כך קרש עץ, וכל יום תכניס בו מסמרים. יום אחד אתה עושה תשובה, אתה תגיד, הרסתי את הקרש עץ, תראה את המסמרים. אומר, ואתה תבוא לחזור בתשובה, ואתה תגיד, מעכשיו אני משאיר את הקרש עץ הזה, רק קרש עץ בלי מסמרים. מה אתה תחיל לעשות? להחזיר את המסמרים אחורה. אתה תביא את הפטיש, יש לו את המאחורה, את המזלג הזה, אתה תתחיל להוציא את המסמרים. אומר, ברוך השם, אחרי כמה דקות אתה תוציא את כל המסמרים מהקרש עץ. אתה תראה את הקרש עץ, חזר להיות נטו קרש עץ. אומר, אבל דע לך, המסמרים לא יהיו בו, הקרש עץ יהיה נקי ממסמרים. אבל חורים יישארו בו. החורים נשארים. למה? כי מה שהנפש סופגת ויכולה לעבור, אנחנו לא מבינים, מחילה שאני אומר את זה. יש גמרא בברכות זין עמוד ב', שם כותבת הגמרא, אמרו חז"ל, אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, רשב"י הקדוש, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. יש לזה הרבה פירושים מתוקים, זה לא השיעור שלנו, אבל זה חלק מהשיעור שלנו. לפעמים אנחנו רואים, לא עלינו, לא עלינו, רבי יצחק, אנחנו רואים מלחמות קשות, אנחנו רואים פיגועים קשים, אנחנו רואים דברים מאוד מזעזעים, אנחנו רואים מדינות נלחמות במדינות, עמים בתוך עמים, אנחנו רואים תמונות מזעזעות. אומרת הגמרא בברכות ז' עמוד ב', אבל יש משהו יותר קשה ממלחמת גוג ומגוג, שזה מלחמה קשה ביותר, זה מלחמה אחרונה, זה מלחמה עקובה מדם, זו מלחמה אכזרית שעוד אנחנו לא יכולים לדמיין אותה. זה בעצם מה שכולם מכינים בעולם היום. טיואן, סין, אוקראינה, רוסיה, אמריקה, רוסיה, ישראל, לבנון, כל מה שאתם שומעים, את כל המדינות בעולם, כולם חרחרים מלחמה. ומה זה גוג ומגוג? שכל האומות העולם, כל האומות ביחד, יילחמו זה בזה. אומר, וזה אפילו לא קל. לא רק שזה לא קשה, זה לא קל. אם אתה משווה את זה למה שקורה בבית של האדם שיש שם תרבות רעה. מה זה תרבות רעה? תרבות רעה זה שאנשים בבית מדברים בזלזול אחד לשני, שמזלזלים אחד בשני, שמכפישים אחד את השני, שמקניטים אחד את השני, שמעליבים אחד את השני, שמשפילים שלא מעריכים אחד את השני, שמתלוננים אחד על השני, שמשווים אותך למישהו אחר. אומרת הגמרא, וזוהי תרבות קשה, שהיא קשה יותר ממלחמת גוג ומגוג. אתם יודעים, יש פה קצת ילדים, בחורים צעירים. אבל הרוב פה שנמצאים ונמצאות כאן זה כבר נשים שעברו קצת חיים, בין נשואות, בין לפני חתונה, בין אפילו סבתות לנכדים, בין רק שהתחתנו, בין שעומדות להתחתן. ואני רוצה להגיד לכם שאם יש משהו שהוא קשה יותר מהכל,
זה שבתוך המקום שאמור להיות המבטח שלך, אמור להיות המגן שלך, אמור להיות השמירה שלך, אמור להיות זה שעושה לך נעים. אם יש משהו הכי קשה בעולם, זה שהבית שלך הופך להיות המקום הכי רע לך בעולם. על זה אומרת התורה. קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. גמרא ברכות זין בית. מי שלא עבר בבית יסורים, מי שלא עבר בבית השפלות, מי שלא עבר בבית חוסר הערכה, מי שלא עבר בבית גרזנים של לשון, לא יודע להבין את מה שעכשיו אני אומר פה. מי שיושב פה ילד, מה, על מה הוא מדבר, מה הוא מנסה להגיד, מה הוא לא מנסה להגיד. לא, אני אומר לכם. אני אומר לכם, תקשיבו טוב למה שאני אומר לכם. כל רעה שבעולם, כל הרעות, כל המצבים הרעים בעולם, רק לא רע בתוך הבית. אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, כשלפעמים, ככה מביא בליקוטי מוהר"ן, כשלפעמים כשנגזר על האדם חס ושלום איזה גזרה, אומר הוא מחמת זה רוצה להסתיר עצמו, ומזה בא שלפעמים פתאום האדם נוסע לאיזה מקום רחוק, למה הוא נוסע רחוק? זה כדי להסתיר את עצמו. ואף על פי שהוא אינה יודע מזה, עם כל זה הנפש יודעת מזה. למה אדם רוצה לברוח? למה הוא טס רחוק? למה הוא מניע את האוטו ובורח? הוא אומר כי הנפש שלו לא שורדת במקום שהוא היה בו. אומר הגוף יכול לשרוד טלטלות, הגוף יכול לשרוד נסיעות, הגוף יכול לשרוד טיסות ארוכות, הגוף יכול לשרוד. אז הגוף יכול לשרוד צדיק שלי. רבי יצחק, הגוף יכול לעבור שריטות קשות, הגוף יכול לעבור להזיע והכל. הגוף לא יכול לשרוד שיש לו נפש חולה בבית. אי אפשר לשרוד את זה. זה לא אני, זה תפתחו ליקוטי מוהר"ן, תפתחו ליקוטי מוהר"ן ותראו את מה שעכשיו אני קראתי לכם. אומר כך, אומר את הגמרא הקדושה. אומר, למה יש לאדם רצון תמיד לנסוע? למה יש לנו השתוקקות לנסוע לאיזה מקום? כי רע לנו במקום שנמצאים בו. רע לנו במקום שאנחנו מדרים בו. קחו אנשים שטוב להם בבית, קחו אנשים שטוב להם בבית, תקשיבו לי, קחו אנשים שטוב להם בבית. רבי יצחק, לא מעניין אותם טיולים, לא מעניין אותם לברוח, לא מעניין אותם לנסוע. הם רוצים כל יום להישאר בבית. הוא מרגיש שהבית שלו זה המבצר שלו. אני מכיר אנשים שבנו בית, השקיעו מיליונים בבית, והם כל היום מחפשים איך לא להיות בבית. למה? אומרת הגמרא, קשה תרבות רעה, איפה? בתוך ביתו של האדם. אתה אומר, תראה מה הולך היום בחוץ, איזה תרבות. אומר, זה נחמה, זה בחוץ. אבל אם יש תרבות רעה בבית, אם גבר משפיל את אשתו בבית, אם אישה מזלזלת בבעלה בבית, אם גבר אומר לאשתו, תראי חברה שלך נראית, אולי תתחיל לעשות ספורט. תראי איך את נראית. תדעו לכם, הוא גמר את האישה הזו. הוא גמר לה את הנפש. הוא גמר את האדם שבה. אם אישה אומרת לבעלה, מה, תראה את ההוא, תראה איך הוא מתנהג, למה אתה לא מתנהג ככה? תראה איזה צדיק הוא ותראה אותך, למה אתה לא צדיק כזה? תשים, אני מצטערת שהתחתנתי איתך, חבל שלא פגשתי אותו לפני. אולי אחר כך תגיד לו סתם צחקתי. אבל תזכרו, זה החור בעץ שמוציאים מסמר, החור נשאר. אתם יודעים איך הוא מרגיש אותו אחד? הוא מרגיש שהתרבות הקשה הזאת בתוך הבית יותר קשה מכל הטילים שיש בעולם. לפעמים אני יושב, אנשים אומרים לי, הלוואי תהיה מלחמה, הלוואי יהיו טילים, מזעקות. הוא אומר, למה? הוא אומר, כשיש קצת פחד בבית ויש קצת צעקות ויש מתח, לפחות אין ריבים בבית. הוא אומר, הלוואי יהיה טילים, הלוואי יהיה אזעקות, נשמע צפירות. הוא אומר, אתה יודע שיש צפירה בחוץ, יש שקט בבית. כמה שזה נכון. כמה שמי שעבר את זה יודע, כמה שזה נכון. שתדעו לכם, מה שהלשון עושה, שום כלי לא עושה. אנשים קוראים לזה בחוץ אלימות מילולית. אני לא קורא לזה אלימות מילולית.
אני קורא לזה אלימות נפשית. זה לא אלימות מילולית. זה להתעלל בבן אדם, בנפש שלו, עם המלל שאתה מוציא מהפה שלך. עם ההתנהגות הרעה שאתה מוציא מהפה שלך. כמה אני יושב עם אנשים, כמה אני יושב עם ילדים. הוא אומר לי, הלוואי שאימא שלי הייתה מרביצה לי מכות רצח, ששוברת לי את היד, שמשרה לי סימנים. אני מוכן צלקות, צלקות, אומר הרב, אני מוכן צלקת, תפירה, חתך, אבל שישאר, אני מוכן צלקת. אבל הצלקת שעשתה לי בנפש, שלא עוברת לי הרב. אתה לא מבין מה היא עשתה לי האימא הזאת, היא גמרה לי את הנפש. הוא אומר, הלוואי הייתה מרביצה לי, רבי יצחק. הלוואי הייתי מקבל, לוקחת כוס, זורקת לי על הראש, שוברת לי את הראש, פותחת לי את הראש שבוע באשפוז. לפחות הייתה מתייחסת אליי כמו לבן, מרחמת עליי. זה אומר רבי נחמן, דע שלפעמים כשנגזר על האדם, חס ושלום, איזה גזרה, ואף על גב, די... הוא אומר שלא תחשוב שחס ושלום, שהוא... פתאום רוצה להסתיר את עצמו, אומר. אומר, רוצה להסתיר את עצמו מזה שהוא נוסע למקום רחוק. למה? כי הוא כבר לא מסוגל לעבור את מה שהוא עובר. הוא מרגיש שאני לא אשרוד שם. אנשים למה בונים בית? למה מזכירים בית? למה קונים בית? למה הם עושים חנוכת בית? למה הם קובעים מזוזות? מה כתוב במזוזה? אני מוצא שבת, קבעתי מזוזות בנתניה, בבית מול הים, בן פורת יוסף, הלוואי זה יהיה הבית שלה, צדיקה, הלוואי. אבל למה היא קובעת מזוזות? למה? מה זה מזוזות? תראה, שסוגרים את קלף המזוזה, הסופרים כותבים שלוש אותיות, שין, דלת, יוד, שומר דלתות ישראל. אומר, הבית הזה אמור להיות השמירה שלנו. אם אין שם שמירה, אז למה יש בית? אם בבית הזה אני לא מרגיש שמור, למה יש לי בית? אם בבית הזה אני לא מרגיש ששומרים עליי ואוהבים אותי ומחבקים אותי ומגנים עליי, אז למה יש לי בית? אם ילד לא מרגיש בבית שמור, למה יש לו בית? יש לי ילדה בת שבע, בת שבע. אומרת לי, אני כבר רוצה להתחתן. ילדה בת שבע, באה עם אמא שלה לשיעור שלי. אני לא יודע אם יש לה שבע, עלתה לכיתה א', אולי זה שש אפילו. אומרת לי, אני רוצה להתחתן. אני אומר לה, למה? אומרת, לא טוב לי בבית. מה אבא שלי עושה לי בבית? איך הוא מתנהג אליי, איך הוא מדבר אליי, זה משוגע. אני כבר מחכה להתחתן, היא אומרת. ילדה בת שבע, רוצה להתחתן. איזה התעללות, עוברים ילדים בבית, אתם חושבים שההתעללות הזאת לא תעבור להם אף פעם? אתם יודעים כמה פסיכולוגים ופסיכיאטרים יצטרכו לעבור אותם ילדים? אתם יודעים כמה טיפולי נפש יצטרכו לעבור אותם ילדים, אביש הירוב שלי? אתם יודעים כמה? אומרת הגמרא הקדושה, אמרו חז"ל בברכות ז' עמוד ב', אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. אם גבר בא הביתה ואשתו מתלוננת עליו בלי הפסקה, זה הבן אדם הזה גמור. אם אישה באה הביתה וכל היום מנקה, מבשלת, מסדרת, עושה הכל, ובעלה לא זורק לה מילה טובה ועוד מתלונן ועוד מכפיש אותה, זה אישה גמורה. יש לי נשים באות לשיעור שלי, אבישי. היא אומרת, הרב, קרא לו אליך, קרא לו אליך, תביא אותו אליך, תביא אותו, אני מוכנה שיגיד עליי מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה שיגיד עליי. ואני מוכנה שבא לך. בחיים הוא לא יכול להגיד עליי שהבית לא נקי, לא מסודר, או בית נקי, הבית מסודר, הילדים מתוקתקים, יש לו אוכל חם בבית, הכל יש לו בבית. בא הביתה, תמיד הוא מחפש איפה אני לא בסדר. תמיד הוא מחפש לקרוא לי בשמות, להכפיש אותי, לרמוס אותי. ואז אני יושבת ואומרת, ריבונו של עולם, אני משש בבוקר עושה למען כולם פה. מילה אחת טובה, אי אפשר תוציא מהפה שלך. אישה כזאת, זה אישה הכי אומללה והכי מסכנה בעולם. אישה שמשתדלת, תורחת, עושה, ואין לה גבר שמחמיא לה ואומר מילה אחת טובה, זה אישה הכי מסכנה בעולם. יש לי בחור
כל היום רודף אחרי לסגור חובות. 4-5 עבודות עובד ביום. פה 3 שעות, פה 4 שעות, פה 5 שעות. כל היום. הוא בא הביתה, אשתו אומרת לו, אתה לא מתייחס אליי, אתה לא נותן לי תשומה. אומר לה, ואני, איזה שנה, שנתיים נעבור את זה. לא, אני לא סובלת אותך ואני כבר לא אוהבת אותך ואני... איזה גבר מסכן. איזה גבר אומלל. אנשים חושבים בחוץ, זה הדבר הכי קשה בחוץ. לא. אומר רבי נחמן מברסלב, בליקוטי מוהר"ן, אומר, ומחמת זה רוצה להסתיר את עצמו. ומזה בא שלפעמים פתאום האדם נוסע לאיזה מקום רחוק. זהו כדי להסתיר את עצמו. ואף על פי שהוא אינו יודע מזה. עם כל זה, הנפש יודעת מזה. אדם שרוצה לברוח, אדם שרוצה לנסוע רחוק, אדם שמחפש כל היום לטייל, לאן לנסוע, לארגן איזה פארטיה עם חברים, איזה ישיבה, לא רוצה להיות בבית. הוא אומר לך, יש לי בית יפה, תראה איזה בית יש לי, איזה בית יש לי. אבל הוא לא רוצה להישאר בבית. הוא אומר, כי הנפש שלו לא שורדת את מה שקורה בבית. אין לו חום, אין לו אהבה, אין לו יחס בבית. הוא לא מסוגל להישאר שם. ארמון! לא מסוגל להיות שם. כיסא מזהב, ידיות מזהב עם יהלומים מצופה. לא, הוא לא רוצה להישאר שם. הוא מעדיף כיסא פלסטיק של קטר אצל חבר. שם טוב לי יותר. מי כותב? רבי נחמן ברסלב כותב את זה. לכן אומר רבי נחמן, הרי מה זה ליקוטי מוהר"ן? ליקוטי מוהר"ן זה כל הגדולים ביחד. זה רשב"י, זה הזוהר הקדוש, זה הארי הקדוש, זה רמב"ם. ומה כותב הרמב"ם? וכל מי שלמד רמב"ם יודע. רמב"ם במשנה תורה, זה הלכות הרמב"ם הקדוש, בהלכות נזיקין. כותב הרמב"ם שהלכות רוצח ושמירת נפש זה אחד. שלא תחשוב שרוצח זה משהו אחד ומי שפוגע בנפש זה משהו שני. מי שפוגע בנפש זה רוצח, נקודה. לא, אני שמעתי על אלימות מילולית. לא, לא, זה לא אלימות מילולית. פסגת זאב. זה אלימות נפשית. זה הוא פותח את הפה שלו, היא פותחת את הפה שלה, הם גומרים את הבן אדם שעומד מולם. זה לרצוח את הבן אדם. רבי יצחק לפני איזה כמה חודשים, אני חושב חודשיים, שלוש, זה שיעור שאני תמיד מכין, אני תמיד מכין איזה נושא שיעור, אני מוסיף, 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 עד שאני מגיע לזה שאני יודע, יש לי פה שיעור של 40 דקות לפחות, אני בא לדרוש אותו. לפני איזה חודשיים בערך, אני בהכנות לחתונה של הבת, ברוך השם, אני חוזר מפה מירושלים, מקבל שיחת טלפון מאיזה אישה, גרה ברחובות אני חושב, בוכה לי באמצע הלילה, היה שעה 12:30, רבע לאחד. אומרת לי, רבנו, אתה זוכר שסיפרתי לך שהוא מרביץ לי? אמרתי לה, כן, אני זוכר. אתה זוכר מה אמרת לי לעשות? אמרתי לה, כן, אני זוכר. אלימות לא מקובלת אצלי. לגעת באישה, מנובל מי שמרים יד על אישה. לא מקובל אצלי. אתה יודע, הרב, תתפלל עליי שהוא יחזור לרביץ לי. אמרתי לה, פלונית, למה את אומרת את זה? אמרתי, רבי אברהם, תן רגע, תן לי שנייה אחת אותה, רד רגע מהקו. אמרתי לה, למה את אומרת שחזור להרביץ לך? מה קרה? היא אומרת, אחרי שתי משפטים שהוא אמר לי היום, אחרי שני המשפטים שהוא אמר לי היום, אני מעדיפה מכות רצח. אני מעדיפה שבר בגולגולת, ולא את המילים ששמעתי פה היום. אתם חושבים שהלשון לא הורגת? אתם חושבים שהלשון זה לא כלי רצח? למה? כי הוא מלא בדם? כי הוא לא כלי חד? אומר הרמב״ם, הלשון הוא יותר חד מסכין טהר. הוא יותר מסוכן מרובה. הוא יותר מסוכן מאקדח. זה החץ וקשת הכי גדול שיש. וזה חץ וקשת ללב. זה הורג את הבן אדם. לכן כותב רבי נחמן ברסלב, שלא יהיה אדם במקום שהנפש שלו סובלת. למה? אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, מסיבה אחת ביחידה. איפה שהנפש שלך סובלת, אתה לא יכול להישאר שם. אומר למה? אומר רבי נחמן, כי לאחר מותו של האדם, מה שנשאר בקברו, על קברו, במצבה, זה הנפש. מה שעולה למעלה, זה הנשמה. אבל הגוף מתקלה, כאילו לא היה. אומר רבי נחמן, ומכאן מה לומדים? כשמה שנשאר לאדם
אחרי 120 שנה בעולם, זה הנפש. והנפש היא זו שמשפיעה על הנשמה של האדם. נפש פגומה, נשמה פגומה. הרי כל העבודה של יהודי, מה זה? לאסוף לנו זכויות לנשמה שלנו. ואם הגוף שבור והגוף מת והגוף חולה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא ידון אותך. אדם אין לו יד, אין לו ידיים, לא יכול להניח תפילין. מה, אני ידון אותו שלא תפילין? מה זה, הלכה בשולחן ערוך. אדם שחס שלום, הוא חס שלום, הוא גיד, חס שלום, חס שלום, קטוע רגליים, קטוע ידיים, אין לו דין שלא מניח תפילין חס שלום, הוא לא ידון אותו למה לא ידון תפילין, אין דבר כזה. אומר רבי נחמן, זה העניין של הנפש. שאדם שחלילה פגום בגופו, שבור בגופו, חלוש בגופו, לא ידונו על כך. אומר, אבל יש שלמים בגופם ושבורים בנפשם. הוא יכול להניח תפילין, רק הוא לא יכול להניח, הוא לא רוצה, למה? אין לו חשק לחיים האלה יותר. אין לו חשק לחיות, אבישי. הוא עכשיו רוצה לעזור לחבר שלו, יש לו גוף בריא, הוא רוצה לעזור לחבר שלו להרים איזה משהו. אבל הנפש לא פגועה. הנפש שלו שברירית. הוא עכשיו עבר, מה זה השפלה, הוא עבר משהו, פתאום אתה רואה אותו, מת. מת בגוף חי. אומר רבי נחמן לכן, שדיבר רבי נחמן על הבריאות ועל הרפואה, דיבר ביותר או בעיקר או בלבד על נפש האדם. יש ספר נקרא השתפכות הנפש. רבי נחמן, שליש מהתורה של רבי נחמן זה נפש האדם. מה זה גוף, אומר רבי נחמן? זה שטויות, שטויות הגוף. כל המחלות שיש לך בגוף באים מהנפש, לא הפוך. אנשים חושבים, בגלל שאני חס ושלום, יש לי כאבים ביד, אז גם יכאב לי בלב. לא נכון. אני מכיר נכים על כיסא גלגלים מאושרים, אני מכיר. אני מכיר אנשים חס שלום שאין להם שתי אצבעות ביד, הוא כל היום מחייך. אני מכיר אנשים שיש להם בעיות בחלות, והוא מבסוט, מחייך, מבסוט מהחיים. ואני מכיר אנשים שלמים, שלמים בגוף. לא רוצים לקום מהמיטה, למה? כי יש להם בעיות בנפש. אומר רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, שרוב מחלות האדם מביא על עצמו בעקבות נפש פגומה ועצובה. נפש לא שמחה. הוא אומר שאפילו אדם חולה ונפשו בריאה, מבריא את מחלתו אשר יש בו. אדם חולה סרטן, אומרים לו הרופאים חודשיים, והוא חזק ושמח ומבסוט, יכול לשרוד 20 שנה. אבל אדם שאומרים לו, המחלה שלך היא קטנה, קטנה, אתה יכול לחיות 20 שנה, והוא נכנס לעצבות ונפש פגומה, הוא נפטר תוך שבועיים. זה אומר רבי נחמן, לא אני. באה לי בחורה לפני חתונה. 7 שנים יוצאת איתו. סוף סוף אחרי 7 שנים הקמצן הזה החליט להתחתן. אומרת לי הרב, אבל עד שהוא מוציא למעני 200 שקל, מאיזה צבע השטר? כחול? יש לי כבר סימנים כחולים בנפש. מאמלל אותי על 200 שקל. גומר אותי על שטר של 200. מאמלל לי את הנפש. אמרתי, תקשיבי צדיקה, לא חרם עלייך. לא חרם על הנפש שלך. מלאט, ויתרת לחיים, יאללה תתחתני איתו, סקנה שכמוך. יבוא לך ילד. את חושבת מה יהיה עם הילד שלך? איזה סימנים כחולים הוא יהיה לו? מלא, את רוצה להיגמר, את רוצה לגמור את עצמך, בסדבריות, שיהיה ברכה והצלחה. אבל למה לגמור עוד ילדים? אני אתמול ישבתי ברחובות לפני השיעור, הייתי אתמול בשלושה שיעורים, בין לבין הייתה לי פגישה במסעדת גחלים אצל אילן המתוק, שממש פינק אותנו אתמול, באמת, ישבתי עם איזה בחור שאני מאוד אוהב, מאוד, מאוד בכיר, מאוד מוכר בעיר רחובות, מאוד מאוד, אני אומר לכם מאוד מאוד, גם איש אציל נפש. ודנו אתמול איזה סוגיה, אני והוא ביחד, איזה 1.5 שעה ישבנו במסעדה שם, דנו ביחד באיזה סוגיה. הוא סיפר לי על איזה מישהו שמאוד חשוב לו, שמאוד מאוד מוכר ומתבייש לפנות אליי, דיבר בשמו. והוא אומר לי, תגיד לי הרב, איך יכול להיות
שבן אדם עובד כל כך קשה, אבא טוב לילדים, נותן חום ואהבה, פרגן לאישה, קונה לה, כל מה שהוא לא עושה, תמיד יש לה תלונות והערות. איך אפשר לחיות ככה? כל הזמן עצובה. הוא אומר, הוא בא הביתה, פנים עצובות. קונה לה מתנה, מה זה זול מדי. מוציא אותה לאיזה מקום, לא יצאת בשבילי, היה לך סיבה אחרת. כל הזמן מוצא תלונות. אומר הרב, איך אפשר לחיות ככה? אי אפשר לחיות ככה. אני לפעמים אומר לנשים, בואי נה, אתם שוגעות. יש לכם גבר טוב. יש לכם גבר מפרגן. יש לכם אבא טוב לילדים. לא קמצן. תומך. חבק, אוהב. למה לפתוח את הפה? אחר כך את תרצי להחזיר אותו, 1,000 סליחות לא יעזרו. תדעו לכם, אם גבר יצאת לו מהלב, אי אפשר להחזיר אותו בחזרה. אם גבר אישה יצא לו מהלב, זה לא אני כותב, זה כותבים גדולי המוחות. שלמה המלך מביא את זה. גבר יכול לאהוב אישה, למות עליה. אבל אם היא תצא לו מהלב, נגמר הסיפור שלה, תלך 1,000 בבות ו-1,000 רבנים, ותעשה לו 1,000 כישופים וקשירות, ותקשור אותו, ומקסימום יהיה קשור לאיזה גלגל של מטוס ויברח. נגמר הסיפור. אתמול אחרי השיעור בחולון, דרשתי שמה בחולון, אצל הרבנית יעל שעשוע, שנפטרה לפני 7 שנים, אימא ל8 ילדים. נפטרה למחרה, אחות של אלי ישי, החבר כנסת. שהיה. יצאתי מהשיעור, חיכתה לי בחורה ירושלמית. אני לא רואה אותה פה היום. חיכתה לי בחורה ליד אוטו ירושלמית. אומרת לי הרב, אני הייתי מתה עליו. אני, הוא היה חיים שלי, אני הייתי משוגעת עליו. נו, הכל הייתי, מה אתה לא? הרב, אתה לא מבין. אבל שהוא אמר לי כמה מילים, כמה משפטים, זה עד היום חרוט אצלי. חרוט אצלי ברמה שאני רואה אותו ואני ניגלת. אני לא סובלת אותו. אני רואה אותו ואני רואה אותו כמו השטן שלי. אני אומר לה, אבל מה, לא חרם, אתה יודעת, בואי. אומרת לי הרב, אני רואה אותו ואני אומרת לעצמי, זה הבן אדם הזה, זה היה אלוהים בשר ודם. והיום אני רואה אותו בתור שטן מעליך על 2, לא יכולה, בעקבות משפטים ששמעתי ממנו. אבי, שאנשים חושבים שאלימות פיזית היא האלימות הכי קשה והכי כואבת. אנשים לא יודעים שהאלימות הכי קשה זה אלימות מילולית, זה אלימות נפשית. זה אלימות שאתה דופק לאדם את המכות הכי קשות בחיים שלו. אתה מרביץ לו מכות קשות, אתה חותך אותו. ואז אתה אומר, אבל לא, אין לך סימנים, לא נגעתי בך. לא הרמתי עליך יד, מה אתה רוצה? מה, נרבטתי לך? מה, סתם עשתי לך ככה באצבע, קיפלתי לך את האצבע. לא עשתי לך הרבה, מה עשתי לך? צחקתי איתך. אתה אומר, אני לא, הלוואי, אתה שובר לי את האצבע. ולא אומר לי את המילים ששמעתי עכשיו. זה לא עובר לי, זה טראומה. שום דבר מהם. אבל כשאתה נפגש עם אנשים, צודק, כשאתה נפגש עם אנשים, אומרים לך, אני מעדיף רק לא את האלימות הנפשית הזאת. זה אי אפשר לשרוד עם זה, אי אפשר לחיות עם זה. אי אפשר לחיות בבית שכל החיים בבית יש צרחות וצעקות. זה לא חיים. זה מסכנים הילדים. אני יושב עם הילדים, ואומר לי, אתמול, השם עדי, אתמול, ישבתי עם הבחור הזה מרחוב, הוא סיפר לי על איזה משפחה שהוא מכיר, ילדה בת שש. אומרת לו, אבא, מתי כבר אתה ואמא לא תהיו ביחד? ילדה בת שש, השם עדי. ילדה בת שש, אומרת לאבא שלה, אבא, מתי ואתה ואמא כבר לא תהיו ביחד? אומר לה, למה חיים? אומרת, כי כל הזמן שאתם ביחד אני בוכה. אתם יודעים איזה אלימות ילדים עוברים בבית, נפשית? ילד גודל עם זה כל החיים, אז זה הילד הכי מסכן בעולם. זה אפשר לחלוק על מה שאני אומר, מה שאני אומר זה רבי נחמן. זה שום מילה לא הזזתי ימינה ושמאלה. זה רבנו הקדוש אומר. אומר, מה שהאדם סובל בנפש, זה לא משתווה לסבל בגוף. סבל בגוף, אומר רבי נחמן, יכול לעבור, יכול להתרפא. אדם שבר יד, חודש, חודשיים זה עובר. אדם נפל עליו משטח על הרגל, חודש, חודשיים זה עובר. אבל אם אדם נפלו עליו מילים קשות, תלונות, הערות, הכפשות, מילים לא יפות, פגיעות. הוא אומר, זה 120 שנה, הוא ילך עם זה בתוך הלב שלו, מצולק, זה לא עובר. לכן אומר רבנו הקדוש, הוא לפעמים אומר, כשהוא בורח ונוסע, ויש לו רצון לנסוע משם,
לא באמת הוא רוצה לנסוע. הוא לא באמת עכשיו חיפש לנסוע לאמריקה. מה יש לו באמריקה? מה? הוא מחפש לעשות בסלפי עם, עם הזאת, במגדל הפסל החירות? מה, הוא משועמם, רבי יצחק? למה הוא נעשה עכשיו? למה אתה חושב שהוא ברח עכשיו לנעלי אמריקה? הוא ברח כי הוא רוצה קצת בריאות הנפש! הוא מרגיש שהוא יצא משם, יש לו נפש בריאה. אומר, והפוך היה צריך להיות. היה אדם צריך לרצות לבוא רק הביתה. בהיגיון? אדם צריך להשתוקק לחזור הביתה. אדם צריך להשתוקק לסיים את העבודה מוקדם, בא לי כבר הביתה. לא בא לי לצאת מהבית. בא לי להישאר בבית. בא לי להישאר פה בחדר. לא בא לי לצאת מהבית. בהיגיון? אדם כל החיים, כל החיים. אנשים, אחים, אחים, מסתכסכו על מה? על ירושה של אבא. איזה ירושה? אבא ישאיר בית, 2,200,000. כל אחד ייקח 450,000, רבים, אחים היו, אחים בדם, בדם, דם ונפש היו ביחד. רבים על בית, על איזה בית הם רבים? אף אחד ממכם לא רוצה לחזור לבית. אנשים נלחמים, נלחמים זה בזה בשביל בית, לבנות בית, לקחת משכנתה, לוקחים לי את הבית, אין לי בית, אני מחפש בית, לא מוצא בית. נלחמים על בית, ובסוף הוא עשה חנוכת בית, הוא נכנס לבית, הולך לישון, והוא כבר מתעורר, רוצה לברוח מהבית, הוא לא רוצה לחזור הביתה. אז למה יש לך בית? שמה בנית הבית? שמה אתה מזכיר בית שלם 8,000-9,000 שקל בחודש? לא חרם? תישן באוטו, עדיף לך, אתה תחסוך הרבה כסף. למה אתה בבית? הבית היה צריך להיות מקום שאדם לא רוצה לעזוב אותו. הוא אומר רבי נחמן, לפעמים אדם נוסע מרחקים, מרחקים, סתם נוסע. סתם עושה סיבוב, נוסע. אתה רואה אנשים לפעמים תוסכלים מהבית, מה אומרים להם? לך תעשה סיבוב. נכון, מכיר את זה רבי שעיה? לך תעשה סיבוב. לך, שתוק, אל תענה. כך ת... יש לך אוטו בוחש, יש לך ראשון בתוקף, לך תעשה סיבוב. לך שעה תירגע. איך? לך שעה תירגע. איך אני? אני אמור שהבית ירגיע אותי. והיום אומרים לאנשים, לך תעשה שעה סיבוב, תירגע, תחזור. אומר רבי נחמן, הוא לא רוצה לנסוע. הוא לא באמת רוצה לנסוע. הוא אוהב את הבית שלו. אבל בבית שלו יש לו תרבות כזו רע שהוא לא יכול להישאר בבית שלו. הנפש שלו בבית, הוא לא יכולה להיות בבית, הוא לא מסוגל יותר. קחו היום ילדה, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. איך שהילדים שלנו יהיו בריאים וידעו רק רפואה וחיים אמן. קחו היום ילדה בת 12, 11, 9, עוברת התעללות בבית ספר, מכפישים אותה ילדים, לועגים לה, מלגלגים עליה. קחו את הילדה הזאת, שבו איתה, אני יושב עם ילדות כאלה. אני אחרי השיעורים שלי יושב עם ילדות כאלה. ואני מדבר איתה, ואני אומר לה, את יכולה רק להמתין? שנייה אחת, תמתיני. אני קורא לאיזה מישהו, אני אומר לה, בואי שנייה אחת. בואי, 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 בואי. אמרת שהבת שלך קצת חולה, וזה כבר... בואי, בואי, תקשיבי. בת כמה הבת שלך? היא אמרת לי 13. בואי, בואי, תקשיבי. בת כמה אמרת? אומרת לי 11. אמרת, את יכולה להגיד לי מה שאמרת? מה שאמרתי להגיד לה, את יכולה להגיד? אומרת, מה להגיד? אני אומר, אבא, אתה מרשה שהיא תגיד זה? תספרי מה את עוברת, היא מספרת. אמרתי, עכשיו תקשיבי. את הבת שלך חולה, לא יודע מה נשבר לה שם, לא יודע מה בדיקות יראו לה. שבוע, שבועיים זה יסתדר. תגידי תודה רבה שהבת שלך חולה בגוף ולא חולה בנפש. את לא היית רוצה שהבת שלך תחלף עם הילדה הזאת. זאת היא פסועה לכל החיים. ילדה שעברה התעללות בבית ספר והכפשות וחרמות, זאת ילדה שכל החיים תעבור שריטות. זאתי שעכשיו שברה רגל, יצאו לה בדיקות, קצת היא צריכה עכשיו ברזל, קצת זה חסר לה, קצת חסר לה, יש לה קצת זה, קצת זה, קצת זה, קצת אנמית. זה שבועיים, שלוש, ארבע מטפלים בזה. אנמית זה חוסר ברזל. ייתנו לה ברזל, כמויות, מינון, נגמר. זה רבי נחמן אומר את זה. זה הגוף, אפשר לרפות אותו. איך? עם הנפש בריאה. אבל אם הנפש חולה, הגוף יהיה חולה. כמה ילדים עוברים היום השפלות? כמה ילדים היום חכים כבר לצאת מהבית? אני בא לי בחור ירושלמי, בפעם האחרונה שהיינו בירושלים, פה אצל רבי יצחק, פה היינו, אני חושב פה זה היה, אנחנו אחר כך לאכול אצלך במולדת. יצא איתי פה בחור החוצה, שאלתי שאלה, אמר לי, ילד בחור בן 14, אתה זוכר את המתוק הזה שעמד ביציאה פה רבי יצחק? אמרתי לך, תראה, אחר כך אני אספר לך, לא הספקתי עוד. אמר לי, רבן, יש לי שאלה אליך. יש לי... פנימיה פה בירושלים, ויש לי פנימיה בבני ברק. איפה אתה מציע ללכת?
אמרתי לו, למה פנימיה צדיק? בן כמה? אתה אמר לי 14. אמרתי לו, למה צדיק? למה פנימיה? מה, אין לך בית? אמר לי, יש לי בית. אמר לי, מה, חסך משהו בבית? מה, כמה חדר, כמה, אתם כמה אחים בחדר? אמר לי, לא, יש לי חדר משלי. אז מה חסך? מה, תגיד לי מה חסך? לא חסר לי כלום. מה חסר? משהו, אבא, אבא בימה ביחד, הכל בסדר. אז מה חסר לך? אומר לו, חסר לי שקט. ואבא שלי רוצה שאני אשאר בבית ספר שאני לומד בו היום, ואני רוצה פנימיה. למה? אומר, כי אני לא רוצה להיות בבית. אני רוצה שקט מהבית. אמרתי לו, אז למה אתה שואל אותי בירושלים בני ברק? הוא אומר, כי ירושלים חמשוש בבית. בני ברק זה פעם בשבועיים באים הביתה. ואני יותר רוצה בני ברק. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אם היה שבעה פעם בחודש בבית, הייתי רוצה פעם בחודש בבית. הוא אומר, למה? הוא אומר, כי אני רוצה שקט. הם כל היום צועקים עליי, הם כל היום רבים איתי, הם כל היום מתלוננים עליי. אני כבר לא עומד בזה. כל הדודים שלי אומרים לי, אני ילד הכי טוב, אוהבים אותי. ואבא שלי אומר לי שאני ילד רע, אני ילד בלי לב. אמא שלי אומרת לי, איך יצאת לי כזה מכל ה... אתם כמה, אתם שישה, איך יצאת לי כזה מקולקל? אתה כמו תולעת. אתה מרכיב כל מה שאתה נוגע בו. אומר הרב, אני כבר לא יכול. אתה איזה ילד מסכן הולך לגדול בעם ישראל. ילד שאבא שלו לא מרביץ לו ביד. בחיים לא ירים עליו כיסא. לא נתן לו מכה עם חגורה. זה אבא לא אלים. אבל זה אבא רוצה, איך אומר הרמב״ם, זה רצח לו את הנפש. איך עושים את זה? עושים את זה עם הלשון. שהלשון זה הכלי רצח הכי מסוכן בעולם. לכן אומרת הגמרא, שלושה ירק בל יעבור, אחד מהם זה שפיכות דמים. ושאנשים אומרים ששפיכות דמים, חושבים זה רצח. שפיכות דמים זה אל תשפוך את הלשון החוצה, אל תוציא אותה החוצה, היא מלאה בדם. וברגע שהיא יוצאת מהפה שלה, המלאה בדם הזאת עושה אנשים מלאים דמים, גומרת אותם, גומרת להם את החיים. אומר רבי נחמן, ולפעמים כשבא לשם הוא נתפרסם שם ביותר, ואזי יכול לה... אך, זה כבר בנושא אחר, בפירוש אחר על הקובייה הזאת. אבל כל הקובייה שאני הבאתי עכשיו, עם החלק מהקובייה הזאת, זה פירוש למה אדם בורח. למה אדם בורח? אם הוא בורח, סימן שרע לו. אשתי עלי צלם, ארי, אתה זוכר אותו, אסף סובאי. זוכר את אסף? אסף, השם ישמור אותו, היינו שמים שיעור... אבישי, מסיימים שיעור. הייתי אומר לשמוע, בוא נהיה קצת לאכול משהו, לשתות עם החבר'ה, כולם באו מזה, מאור יהודה, מרמלה. בוא, מחנה יהודה, כמעט הכל פתוח עד שעה שתיים. אחד וחצי, שתיים, התחילים לסגור, בוא. אמר לי, תקשיב. אם תמשיך עם הבוא, בוא, זה הרב, אני אוהב אותך. הזיכוי הרבים שלך גדול, זה... איך אמרתי לך? מצדי אל תשלם לי. תן לי את הזיכוי הרבים שלך. אין, הוא אומר, אשתי דבוקה לרבנים במסך כל היום, אומרת לי, הרב רונן, משהו, אני מוכן לדבוק בתנאי אחד. סיימנו שיעור, אני רוצה הביתה. אמרתי לו, מה קרה, אסף? אומר לי, אני רוצה הביתה, אני רוצה לאמא, אני רוצה לאשתי. אמרתי לו, אסף, כפר עליך, מה אני אגיד לך? אתה משוגע, אתה. ואתה משוגע נורמלי. גבר שטוב לו בבית רוצה לחזור הביתה. גבר שטוב לו בבית, מה זיכוי הרבים, עבודה, לא משנה מה. הוא משתוקק לחזור הביתה, רק אל תירד מי. תני לי חצי שעה לראות אותך. למה? אין, את עושה לי טוב. הוא היה גר בסחירות באליכין. הזכיר בית באליכין ישן, קומה שנייה, ישן. הרצפות של ה-10 סנטים על 10 סנטים של פעם, אתה יודע, שחור, אפור, זה, נהיה כבר ירוק. יום אחד הזמין אותנו אליו הביתה, באנו אליו לאכול אצלו. אז הוא יודע, אני אף לא, לא, אני לא מעניין אותי, אני עברתי הכל, ראיתי הכל בכלל, לא מעניין אותי. אז הוא אומר לי, רב רונן, אתה רואה את הבית הישן הזה, את המטבח הישן הקטן הזה, רואה את הכל? זה הבית הכי מאושר באליכין, אני מוכן להישבע לך. זה הבית הכי מאושר באליכין. ועכשיו השתבח שמולד הוא באמצע, הוא סיים לבנות שלד באליכין. הקדוש ברוך הוא בנה לו בית. אבל בנה לו בית לא רק קירות. אלא בנה לו בית עם לב, עם רצון להיות בבית. תבינו, מרוב שהוא אוהב את הבית, המוסך שלו בתוך הבית.
כמה השיעור הזה חשוב, רבי יצחק. כמה השיעור הזה חשוב. לכן אמרה התורה, ונשמרתם לנפשותיכם. לא לגופכם כתוב, לנפשותיכם כתוב. אומר, האדמו"ר הזקן אומר, בעל התניא. אומר, דע לך. אם אתה רוצה לשמור ביותר על דבר, על משהו מסוים, שמור על מה? על הנפש שלך. אל תהיה איפה שרע לך. אל תשב במי שרע לך. ואל תהיה במקום שרע לך. כי יכול אדם, ככה אומר, כי יכול אדם לשבת ישיבה מכובדת ועשירה. הסטייקים טומוק. הסלטים 40 סוגים הכי טעימים בעולם. אלפות עם זאטר חמות מהטבון. הכבד אבז נוזל לך, בא לך למות. אתה יודע, בדרך הולכת להיות לך כינוחים ומנות אחרונות, ואתה יודע, זה השולחן הכי שחלמת עליו בעולם. אין יותר, אחיך, מה שיהנה בשולחן הזה, שום, בחיים הוא לא יהנה ככה. אומר, אבל דע לך, אם סביב השולחן יהיו לך אנשים רעים, אתה תרצה למות בשולחן הזה. אתה תרצה להקיא את האוכל, אתה תברח, אתה תהיה מוכן שער רעב. ויש לך בשולחן הכל. הכל יש בשולחן, ארי. לידו שחיים של אבא. הכל יש בשולחן הזה, שולחן מפואר, עשיר, יש בו הכל. כל סוגי הבשרים, מה שאתה רוצה, תחול, שמול, מה שאתה רוצה, הכל יש לך שם. כבד אבז, כבד רוף, כבד ברווז. אפילו, איזה סוג כבד שאתה, פתה כבד, הכל יש לך. אבל יושב לידך מישהו שמציק לך. יושב מולך מישהו שעושה לך מבטים שבא לו לקרוע אותך, הוא ממתין שכולם ילכו. אתה יושב מול מישהו שעושה לך מבט, וואלה, אין פה כל מה שרציתי, אני משהו אחד, לא דאגת לי למה שלך, לא יודע מה, אתה יושב מול, אתה יושב בשולחן מול בן אדם ש... עוקץ אותך. אתה אומר, מה שווה השולחן הזה, בא לך למות. אומר, אבל שיש שיושבים על שולחן עניות, עניות, שולחן עניות. ופת לחם אין שם. ואפילו לטובל, לטבול אותה אין לו במה. הוא לא יכול, אין לו במה לטבול את הלחם. לחם דבר טעים, מסביע. אבל בא לך איזה תבלין, איזה זאטר, איזה קצת מלח, להמליך אותו, משהו, לטבלן אותו. אפילו אין לו מה לטבלן, אין לו איפה לטבול את הלחם. אומר, אך יושב מולו חברו אשר מסמכו, הוא משמח את נפשו וטוב לו, וסוב לו. יש לו חבר לידו, אומר לו, שטויות, כפרה עליך. בוא תשמע משהו מצחיק, בוא תשמע חידוש. בוא, חיים שלי משהו, אין, אני מת עליך. עזב אותך, שטויות, כפרה עליך. תהיה, מהיר לך את הנפש. אתה מרגיש מלך, ואין לך כלום בשולחן. יש אנשים, יש להם הכל בשולחן, אבל הלב שלהם על השולחן נגזר. נחתך עם סכין של השף. לכן אומרת התורה, אם אדם היה חכם היה משקיע בנפש, אם אדם היה חכם היה משקיע בנפש שלו, היה הולך לומד כל היום תורה, מוסר, ערכים, מידות, דרך ארץ. היה עושה לו רב שהיה נותן לו בראש, היום אתה נותן למישהו בראש מום אחד, אתה קיצוני, אתה מחמיר, אתה מוכיח, אתה לא יודע מה זה קו זכות. על מה קו זכות? אני רוצה לשנות אותך, משוגע. אני רוצה שסוף תחזור הביתה. אם אתה השם, שאשתך תהנה ממך. אם לפחות, היא השמה, שלפחות, אני רוצה לשנות לך משהו, דפוס לך מחשבה בחיים. אני רוצה שיהיה לך יותר טוב, אני לא רוצה להשאיר אותך באותו מקום, אתה תסבול. אתה תשחק אותה שהכל טוב לך, יישאר חרה בחיים. בוא לשיעור תשתנה. יש קובייה פה, בהמשך של רבנו, יש קובייה שככל שאדם יותר מגיע, זה שיעור בפני עצמו שאני מכין, ככל שאדם יותר מגיע לרב, ואוהב את דרך הרב, וקונה דעת מהרב, כך יכול להגיע לזיווגו השלם. זה קובייה בהמשך של רבי נחמן. יש לך איזה רב, יש לו דרך, אתה אוהב את הדרך שלו, אתה יושב איתו, אתה יושב עם אשתו. אתה רואה איזה אצילות, איזה נפש. אתה רואה אותו השתבח שמולה, אתה אומר, וואו, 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 אני רוצה גם חיים כאלה. לא רוצה חרטה שהכל כזה נראה טוב ורקוב. אמיתי, שאתה יודע, אתה רואה אותו ואותה, אתה אומר, וואלה, אתה רואה שם? בן פור, לא אהבה טורקית, חרטה, אהבה מבט ראשון, גט מבט שני. לא, אהבה אמיתית. משהו אמיתי, משהו מוצק, משהו עם יסודות, רבי יצחק. הנה, אני בא אליך ולאשתך, מה? ואיך אתה אמת? מה, השתבח שמולד? אני רואה אותך ואת אשתך, רבי יצחק. איזה השתבח שמולד? כמה זמן אתה כבר סובל אותה? בחיית, רבי יצחק. כמה זמן אתה סובל מנה? 40 שנה אתה סובל אותה.
תקשיב טוב, כמה אני לא אנסה להגיד לסכסך, אי אפשר לסכסך ביניהם, אי אפשר, איזה זוג הם, תראה לך, מרוב שהיא אוהבת אותי, היא אמרה לי, לכי, שמאל של יצחק שלי, ימין שלו או שלך, איזה התחלקנו שאתה עבר שם עולם. אין עליו, אין כפר עליו, רב, כמו משתבח. משגע אותה, רבי שי כל לילה שם לה רונן שאול, הוא צועק בבית. היא יורדת מלמטה מהחדר, אומרת לו, יצחק, די, כפר עליך, תוריד אותו. תוריד אותו, אני לא יכולה, אמר לה, יצחק, זה לא נכון השיעור הזה? זה לא נכון. אדם שטוב לו. אני כמה פעמים, איפה אני מתקשר אלה, כמה אני מדבר איתך, תמיד אני שומע שאתה, תמיד אני שומע את הקול של אשתך ברקע. אתה לא תופס אותו, אתה שומע אותה, או מדברת בטלפון עם מישהי, או מדברת את זה, או שמדברת איתו, או שאומרת מה, תמיד היא שם, והוא מבסוט. מה זה אומר? סימן שטוב לו בבית. עכשיו היה בשתי בריתות, איפה היה? לא יודע. עם מי הוא היה, אני יודע. יש גבר, יש לו אירוע, מה אומר לי אשתו? כפר עליך שבוע שבוע הבא, שבוע, אני הולך שבוע הבא, את הולכת. לא, אל תבוא איתי, מה קרה לך? אנחנו נשתבח שבוע לעד מהבית הזה, לא יוצאים ביחד, לא נכנסים ביחד. זה שיושנים ביחד, אין ברירה. איזה מה זה, נשתבח שבוע לעד. אני מכיר גבר, אמר, אני חוזר בתשובה רק בשביל זה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, עכשיו זה רואים בהפרדה, נכון? אז מה אכפת לה, אני בא לו בה, גם ככה לא נתראה, תלכי לבד! הוא אומר, איזה שווה לחזור בתשובה רבנו, פחות ריבים, הלוואי שיהיה כל יום אירוע רבנו. איזה צדיק, אתה אמר, יברר. הורות טובה, זה גם אם אתה כועס על הילד שלך, ואתה כועס עליו, אל תשפיל אותו. מה בא לך לתת לו נגיחה, להגיד לו, די! ואל תשפיל אותו. הוא יכול מחר להגיד, וואלה, אבא כעס עליי, אבל בצדק, אני מאחר לו כרוני. אמר לי עוד 5 דקות, והוא מגיע עוד 10 דקות. אבל בחיים אל תשפיל אותו. בחיים אל תפגע לו בנפש. אני באתי עם הבן שלי, אני כל פעם מחליף את ה... מחליף... טוב, סופיה כבר לא יכולה לנסוע איתי. זהו, הסיפור של סופיה תם ונשלם. עכשיו זה... הילדים הקטנים יותר. אז היום באתי עם ליד. אז אנחנו בדרך שומעים שירים, מדברים אחד עם השני, מחבקים, נשקים, אוהבים אחד את השני. ואני אומר לו, כפרה עליך. דבר אחד, תמיד אני אומר לו, דבר אחד אני יכול לשמוח אחרי 120 שלי. שאף פעם לא תוכל להוציא מהלשון שלך או במחשבה שלך שפגעתי בך. אתה יכול להגיד שכעסתי עליך, שהערתי לך הערה כי אני רוצה שתהיה מוצלח, ששיניתי לך את הדרך מחשבה קצת, שלא יודע מה, אבל אתה אף פעם לא תוכל להגיד שאבא פגע בך, אף פעם, כי אבא אף פעם לא פגע בך. אף פעם לא פגעתי בילדים שלי. אני יכול לקוס, אני יכול להעיר, אני יכול לתקן, אני יכול הכל. אבל אם יש מה שאני יכול יותר מהכל זה רק לחבק אותם ולנשק אותם, לתת להם אהבה. זה מה שהם הזכירו ממני. תמיד, נכון חיים של אבא? מה קושקוש? כמה שילמתי לך על זה עכשיו, תגיד כמה שילמתי לך? ארי, זה ככה חיים שלי? אסור לפגוע בנפש של האדם. אסור לפגוע בנפש. אתם יודעים ש-99 מהמעבדי דעת, זה בהמשך של ליקוטי מוהר"ן, הוא מביא את זה בתקופה שהיה גר באוקראינה לפני 250-270 שנה. הוא אומר, רוב האנשים שמאבדים דעתם, כאילו מתאבדים, זה לא אנשים שחולים בגוף. הוא אומר, אין דבר כזה אנשים שמתאבדים כי יש להם מחלה. הם עדיין מאמינים שהם יעברו את זה, או שהם מתים כי הם לא יאמינו שעברו את זה, הם יותר מהר. הם לא מתאבדים, אומר אבישי, רבי נחמן אומר, אנשים, כך אומר גם בהשתפרות הנפש כתוב, אנשים לא פוגעים בעצמם כי הם חולים בגוף. הם גומרים את החיים מהר כי הם פגועים בנפש. הוא אומר, אף פעם לא תשמע ילד אומר, בא להתאבד, כי הוא חולה. אבל מתי הוא רוצה להתאבד? כי הוא פגוע בנפש. אני יושב עם נשים, אישה על חס ושלום, קרתו לה את ה... עשו לה ניתוח וזה, והיום ברוך השם, אחרי שקורטים, אז יש גם ניתוח פלסטי, ישר באותו מקום שקורטים לו, עושים גם ניתוח פלסטי. לא, זה לא כמו פעם, שקורטים ונגמר. היום קורטים וישר עושים ניתוח פלסטיקה, ישר. למה? שיראה לפחות, ישתבח שמו לעד שמסכנה, אדם הזה בחורה שהורידה לה את ה... זה לא פשוט. אף פעם לא ישבתי מול בחורה שעברה קריטת רחם, עברה את המחלה הארורה. אף פעם לא ישבתי עם אישה שאמרה לי אחרי בעיות רפואיות, אני רוצה להתאבד. תתיר לי להתאבד, אף פעם.
אבל כל שיחה שנייה שלי עם אישה שסובלת מהנפש, אומרת לי, אני כבר רוצה למות. כי מי שרוצה למות זה רק מי שסובל מהנפש. לכן, כמה צריך לשמור על הנפש אחד של השני. כמה צריך לטפל אחד בשני. סיפרתי עכשיו לליאת בדרך, שיש לי איזה בחור, אבישי, ששנים סבל. שנים סבל עם האישה, שנים. והיא, שתהיה בריאה, מה הוא לא עשה בשבילה? ויום אחד היא באה אליו ואמרה לו, תקשיב, שתדע לך, כל מה שאני עובר את זה בגללך. אמר לה, מה? כל הבעיות שיש לי בנפש, ואני סובל בנפש, זרתה השם. אמר לה, אני? אמרה לו, כן, רק אתה. אתה החולי בנפש שלי. אומר הרב, שרדתי הכל. כל מה שהיא הייתה צועקת, מתלוננת, מקללת, מכפישה, אומרת, שתקתי. אבל ביום שישימו אותי שאני כבר בגדר של רוצח, עזבתי. עד לכאן. הפכת אותי לרוצח? לא עשיתי לך שום דבר רע. עד לכאן. אוי ואבוי. אם אנחנו נרצח מישהו בנפש, זה יותר גרוע מנרצח בגוף. בגוף יריעה, סכין, נגמר. בנפש אתה משאיר אותו חי, אבל מת כל החיים. תזכרו את זה. תראו, אני רואה פה כמה אנשים שבחו לי רוב השיעור. אני רואה פה נשים שגם בחו בשיעור. אני רוצה להגיד לכם, נשים, אני שתבח שם עולד, אמנם בלי משקפיים, יש פה אותיות שאני בקושי ראיתי אותם, אבל התאמצתי כי המשקפיים שלי באוטו. ואני רוצה להגיד לכם, מהלב שלי, בתור אבא לבנות, בתור בעל אישה, בתור בן לאמא, בתור דוד לאחייניות, אמנם אין לי אחות, אבל יש הרבה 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 נשים בחיים שלי שהן כמו אחיות שלי. ואני רוצה להגיד לכם שאני לא מאחל לאף אחד ממכם, לאף אחד ממכם, לסבול בנפש. כי הסבל בנפש והסבל שהנפש עוברת, אין סבל בעולם שמשתווה לו. ואם אתם עוברות את זה, אל תשאירו את זה ככה. אחד, קודם כל, לטפל במקור הבעיה. אם יש מישהו שגורם לזה, קודם כל לא להיות עם הבן אדם הזה. בכל מחיר. הנה אני אומר לכם, גם אם אלף רבנים יגידו לכם אחרת, אני לא סופר אותם ממטר. כי לחיות עם שברון לב, עם בריאות הנפש פגומה, עם פסיכולוגים ופסיכיאטרים וכדורים 24/7, זה לא חיים. זה לחיות זומבי, זה לחיות מת. קודם כל, זה שעושה לכם רע, או זאת שעושה לכם רע, או לא משנה מי עושה לכם רע, תתפטרו קודם כל מהרע הזה. אחרי זה, אם זה דבר שצריך להישאר איתו לנצח, או אמורים לחיות איתו כל החיים, או זה, במקרה הזה זה אחותי, בעלי, לא משנה מי, תדעו לדעת ללכת, ללמוד, לטפל בזה. אם אני אמור לחיות עם זה, איך אני חי עם זה? איך נכון לחיות עם זה או לא לחיות עם זה? כי לחיות עם זה בכוח זה לא חיים. אנחנו לא באנו לפה לסבול. חיות שלי יקרות. לא באנו לפה לסבול, באנו לפה לעבור ייסורים וניסיונות, ואנחנו עוברים אותם, ואין בעיה לעבור אותם. בכל בית יש ניסיונות וייסורים, בכל בית יש, צריך לעבור ניסיונות. אבל אם אתה כבר מגיע למצב שאתה כבר שבור, אתה גמור, אתה כבר אין תקווה, כל מה שעשית לא הולך, ואתה עושה בסדר. לכו לרב, לכו לאיש מקצוע, לא כל רב ולא כל איש מקצוע, שידע לטפל בשורש הבעיה, שידע לנתב אתכם נכון. לעזוב תמיד קל. לא תמיד זה נכון. צריך לטפל בדברים. להישאר שם כמו שזה עכשיו, אם זה כואב, אסור להישאר. כי לא רק את תסבלי. בסוף יסבלו כל הסביבה שלך, שיצטרכו לטפל בך בכדורים, בפסיכיאטרים, בפסיכולוגים, בבושה, בילדים מסכנים, בהורים בוכים. כולם יסבלו אם את סובלת, תזכרי את זה. אם את סובלת, כולם יסבלו. דבר ראשון, אם את סובלת, תטפל בזה. איך טפלים בזה? לגלות מי עושה לי רע. מי שעושה לי רע, אני קודם כל לא נשאר שם, אני הולך הצידה. אני מרפא את הנפש, אני בורח. קודם כל, להירגע. אחרי זה, רוצים להציל, יש טיפול, מטפלים, בודקים, לוקחים, עושים. אבל להישאר במקום הזה כמו שזה, וזה לא משתנה, זה פשוט להתאבד. עכשיו אני, ברוך השם, הגברים שיושבים מולי, ראיתי פה כמה פרצופים שעושים לי כן, כן בשיעור, ואפילו ככה דומים. עם גברים כבר אני, בעזרת השם, יוכל לדבר, ואת מי שזיהיתי ככה להגיד לו כמה מילים בצד. אבל איתכם נשים, אני לא יודע מתי אני אפגוש, אם אפגוש, אני גם לא יכול לטפל באף אחד ממכם. אבל אני יכול לייעץ לכם עצה אחת. לא להישאר במקום שרע לכם.
לא להישאר במקום ששם אתם סובלים. ואם צריך להפסקה, פסק זמן, מאותם אנשים, לא משנה מי הם. אפילו חס ושלום, אפילו חס ושלום, את סובלת מאבא שלך, הוא מתעלל בך, הוא מכפיש אותך, הוא לא נותן לך חום ואהבה. את חייבת לכבד אותו, את כבר לא יכולה לאהוב אותו, אבל גם כשאת רוצה, גם מתקרבת אליו, את סובלת מהקרבה אליו. אין מצווה לסבול בחיים. אין מצווה לסבול. אנחנו, יש לנו ברכות הנהנים. אנחנו מברכים על הדברים הטעימים והטובים כדי שנהנה מהם. אם אתה לא נהנה מהם, זה ברכה לבטלה. אם אדם עכשיו שותה איזה מיץ מר בשביל הרפואה, הוא לא, הוא אסור לו לברך על זה. אם בירך, עבר על ברכה לבטלה, לא תישא את שם השם לשווא. זה דברה מעשרת הדברות. זה הלכה בשולחן ערוך. זה אתה עברת על איסור מהתורה. אנחנו אמורים ליהנות עם מה שיש לנו. ליהנות עם מי שנמצא איתנו. ולא להתענות ממי שאיתנו. ואם אתה מתענה, אל תהיה. ואם אתה רוצה לחזור ליהנות ממנו, כי אתה עדיין אוהב אותו, אז יש טיפול. יש להפנות. כמו שיש הפנייה של רופא משפחה, איפה כואב לך אוזן? אני לא אשלח אותך לרופא עיניים. אשלח אותך לאף אוזן גרון. תלך הפנייה. אם לא נטפל בזה, דברים לא נעלמים סתם. ההפך. אנשים שמתעללים בנפש, אם לא עוצרים אותם, הם הופכים להיות משנה לשנה, מיום ליום, מחודש לחודש הרבה יותר אכזרים. ומי שעבר את זה, יודע שזה ככה בחיים. וזה החולי הזה הולך לבנייה יותר גרוע מיום ליום. אצל הרבה אנשים. ומי שעובר את זה יודע שאם אנשים מתאכזרים אליך ואתה לא עוצר את זה, ואתה חושב שזה יעצר, זה רק יחמיר מיום ליום. טפלו בזה, תעצרו את זה. כי אם לא תעצרו את זה, אין מי שיעצור את זה. רבותיי, אם אין אני לי אומר את המשנה, מי לי. אחרי השיעור הזה, אני מקווה שלא רק למדנו שיעור לחיים וקיבלנו פה עובדות מהחיים, אלא, מה שלא פחות חשוב לי, למדנו פה גם, קיבלנו פה גם כלים לעצור מיד את מי שמתעלל לנו בנפש שלנו. קיבלנו לפה לחיות. למות עוד יהיה זמן. עוד יגיע הזמן. עד שיגיע הזמן למות. יגיע הזמן לחיות. תודה שהזמנתם אותי, שר הצדיקה. תודה שהזמנתם אותי. תודה שקראתם לי לשיעור. אני מקווה שלא לא יחזבתי בשיעור שבחרתי. נשים, איך היה השיעור? כן? אתם שמחות שבאתי לשיעור הזה? כן? אני מודה לכם. שרה, תודה רבה על כל התמיכה במה שקרה כאן היום. תודה רבה על זה שאישרת לי לדבר על זה בשיעור הזה שביקשתי ככה. תודה רבה לך. תודה רבה שהייתם פה. חשבתי שזה יהיה גם שיעור רק של נשים היום. אבל ככה, בסוף הייתי גם גברים, ברוך השם, אז לא השארתם אותי לבד. ברוך השם. קהל קדוש, תהיו בריאים. רפואה וחיים. אני מפה ממשיך למעלה אדומים, שמתחיל שם בתשע ורבע את השיעור. אני בוודאי לי שבעזרת השם, השם יספיק אותי להגיע בזמן, ולהתחיל שם שיעור בנושא אחר, תוכן אחר, כדי שנמשיך להגדיל תורה ולהדירה. אמן ואמן. מי שרוצה, רוצה להזמין שיעורים בתוכן או נושא שאתם רוצים שנדבר, או כמו היום שבחרתי נושא לדבר עליו, אז מי שרוצה להזמין שיעור אפשר ב-052-977-1033. מי שרוצה את הספר האמא והבן עם הסיפור של האמא בלי העין, אפשר לרכוש את הספר אצלי באוטו במחיר עלות. מי שאין לו, אין לה, יקבל במתנה. לא ממני, מאיזה תורם מהצפון. בסדר, מי שרוצה להזמין את הספר בבית, 050-90-80-989. קהל קדוש, רבי יצחק, אשתו היקרה, תודה על הכרטיסים, תודה על התה הירוק עם השתי קילו דבש, כפרה עליכם, השתבר, אני מרגיש דבורה מאיה אחרי כל הדבש הזה. רבי יצחק, לב שלי, אני אוהב אותך, כפרה עליך. אבישי, האיש היקר לי, החם של הבת שלי, שם יברך אותך בכל הברכות שבתורה. אריה חתן אהוב שלי, כל הברכות, שלכם שלום בית אדיר, ליאדוש, שתמשיך להיות איתי 24-7, קושקושון שלי, אהבה שלי, אני חולה, אין, אלד הזה, אין, אין, אני יוצא מהבית, אני אומר לו, בוא, צא איתי, היום הוא יצא לבד, אבא אני בא איתך, אמרתי, כפר עליך, אני אביא מתחום לראות שאתה בסדר. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאור אב את ההורים של חבלו להתבייש מהם מאוד, וזה הספר
הספר הכי נורא קיצ'י בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה, זה המתן הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שהיא